שלום לכולם, אנחנו בג'קו 5 אחרי התקנה. אז מה בעצם מקבלים? מקבלים את האפליקציה של ההגדרות נהג, מקבלים חנות אפליקציות שממנה אפשר להתקין את רוב האפליקציות, ואקוולייזר לשיפור השמע. אפשר להיכנס לבחור מה שאתם רוצים. אפשר להיכנס לחנות אפליקציות, להתקין כל אפליקציה שיש, למשל להתקין ווייז, יוטיוב, ערוצי רדיו, טלוויזיה. הגדרות נהג, כמובן, אפשר לקבוע את כל ההגדרות שמתאפסות באופן קבוע, כמו התראה על הגבלת מהירות, ניטור נהג, סטייה מנתיב, אפשר לכבות את שכחת הילדים, השתלטות על ההגה, וכמובן יש את כל הנוחות, או פתיחה אוטומטית של הווילון גג, חימום וקירור מושבים, אפשר לתזמן את זה לכמה זמן שאתם רוצים, חימום הגה, נעילת חלונות, אפשר להתחבר מפה לווי-פיי. כמובן יש את קיצורי דרך רגילים, שתי אצבעות למעלה לבחור את הפרופיל של הנהג, שתי אצבעות למטה לבחור את המצב חשמלי, 4 אצבעות למעלה לעבור בין אפליקציות, 3 אצבעות למעלה ולמטה שולט על העוצמה של המזגן, ימינה שמאלה שולט על העוצמה של המאוורר, ובגדול זהו.